זרקת לי על נפש היפה ושתיתי מילותך ועשיתי. התגובות מדהימות, אני חייבת להגיד שזה פשוט דבר שהוא מדהים. אני, זו זכות שאין לתאר בכלל כמה אני צריכה להודות, להיות בהודיה באמת, כמו השם שלי, על הזכות לחזק אנשים דרך מוזיקה. התגובות שאני מקבלת הן מדהימות. אנשים כותבים לי שהם מתחזקים בטירוף מצד אחד, מצד שני אנשים חילוניים גם מקעקעים משפטים מהשירים שלי, אז זה באמת כזה סתירה בין שני עולמות. ואני חושבת שהדבר הכי מדהים בעולם זה לקבל הודעות של אנשים שמתחזקים בעבודת השם. ראיתי תגובה לא מזמן שהייתה לי קצת מוזרה, אבל מאוד שמחה אותי וחיזקה אותי, שאיזשהו בחור כתב על אחד מהשירים שהוא אתאיסט גמור, והוא שמע את אחד מהשירים שלי, ופתאום חלחלה בו איזושהי אמונה פנימית בבורא עולם. וזה היה הדבר הכי כזה... מרגישה שליחות? חד משמעית, זה מרגיש לי שליחות, כן. אני נלחמת כבר שנים, אני נלחמת כבר שנים.